אוכלים הרבה, מדברים מעט. מזל טוב לנטע ואלון. אצבע למעלה, אצבע סגורה. כולם עם כוסיות. 3, 4. מזל טוב. מה אמרתי? טוב, עכשיו מצגת ואחרי זה זמנים ליכודים. יאללה, נטע, מוזיקה? לא כולם קמו בשלוש. רגע. יש גם שיר שמלווה, אבל בשביל לשמוע אותו צריך קצת להתקרב ולהיות בשקט, אז... רגע, נטע, לא נתחיל. אני מזכיר? לכולם. עוד יום. עכשיו תוסיף אותה מזכיר לכם? לא, אני רוצה את הדיבורים. את הדיבורים האלה.